תודה רבה שצירפתם אותי ליום המאוד מיוחד הזה שלכם. אני כבר 20 שנה בתחום הזה בתור פריסל בכמה חברות מהגדולות בשוק הישראלי ובכלל בעולם. היה לי את הזכות לסייע ללקוחות שלי גם להגן על עצמם בצורה יותר טובה וגם להתמודד עם אירועי סייבר ולעזור להם להתאושש ולחזור לעבודה מלאה. אני חושב שכהיותי יליד שנת 80, יש המון מהפכות שעברנו בכל העשורים שבהם מאז שנולדתי, אם זה המחשוב האישי, כמובן האינטרנט, העולם הסלולרי. אחד הדברים אני חושב שקורים היום, או אחת המהפכות המאוד גדולות שקורות היום, זה כל מה שנקרא לצורך העניין ענן. כל המעבר הזה שלנו לשימוש בתשתיות ענן, מעבר של הפרודקטיביטי שלנו, המידע שלנו והמשתמשים שלנו לטכנולוגיית ענן, ולמעשה התפוצצותו של הדאטה סנטר הארגוני והמעבר, אם זה ההיברידי או כמובן הקלאוד נייטיב של חברות, לשימוש בתשתיות ענן, וזה למעשה המסע שאני רוצה לקחת אתכם ב-20 דקות הקרובות. אז באמת אנחנו בנטסקופ קוראים למסע הזה SSE, זה תחום שגרטנר פתחה אני חושב בפברואר השנה, Security Service Edge, שבעצם נועד להתוות את הדרך של ארגונים לשימוש בתשתיות ענן, בין אם זה ארגון שהוא Cloud Native שנולד בענן, שנמצא בכל מקום, שהדאטה שלו נמצא בענן, ובין אם זה ארגונים הייבריד שעדיין נמצאים ומושקעים בתשתיות on-prem, אבל מתחילים להשתמש בשירותי ענן, ואולי המשתמשים שלהם בעקבות אתגרים של השנים האחרונות, כמו קורונה, התחילו לעבוד מהבית ולא להגיע למשרד ולצרוך את השירותים האלה בצורה ישירה. למעשה Security Service Edge או SSE, זאת הדרך שלנו להתוות את המדיניות ולעשות את המעבר הזה לשימוש בשירותי ענן בצורה בטוחה לארגון. אחד הדברים שתמיד אני חושב שכדאי לקחת קצת צעד אחורה ולהסתכל עליהם ולהבין שהם המשמעותיים עבורנו, זה על מה בעצם אנחנו מנסים להגן. וב-20 שנה האחרונות שאני עובד עם לקוחות, נוכחתי לדעת ששני אולי המשאבים הכי חשובים לכל ארגון, ואלה שגם אנחנו משקיעים הכי הרבה זמן בהבטחת מידע בשביל לנסות ולהגן עליהם, זה קודם כל המידע שלנו, ואיפה הוא נמצא ואיך אנחנו שומרים עליו ומי יכול להשתמש בו, והדבר השני זה האנשים שעובדים אצלנו בארגון, וגם שם הצורך להגן על המשתמשים הארגוניים שלנו והצורך לשמור על הדרך בה הם עושים שימוש במידע הארגוני שלנו, במיוחד היום כשאותם אנשים לא בהכרח יושבים באותו דאטה סנטר ארגוני שהיינו רגילים או שיש לנו את כל הכלים איך להגן עליו. היום גם בכוח העבודה שאנחנו מתמודדים איתו, מאוד חשוב לנו לשמור על נקרא לזה ה-happiness של האנשים שעובדים אצלנו. כוח אדם מיומן הוא דבר שמאוד מאוד קשה להחזיק, מאוד קשה לשמר. אנשים שלא כיף להם לעבוד בארגון מסוים עוברים לארגונים אחרים, ולארגונים הרבה יותר מאתגר היום לנקוט במדיניות אבטחת מידע שהיא מאוד מאוד קשוחה ואוסרת על אנשים לבצע כל מיני פעולות, כי זה פשוט מונע מלשמר את אותם אנשים שהם רוצים להחזיק אצלהם, אותם אנשים שנותנים להם את השירות הטוב ביותר. כמובן שאחד הדברים הכי חשובים, איך אנחנו מאזנים בין הצורך שלנו כן לאפשר למשתמשים לעבוד אצלנו בצורה יעילה, ובכל זאת להגן על המידע הארגוני שלנו, בהנחת יסוד שאותם אנשים זקוקים גישה למידע הזה. אז מה קרה? ומה השתנה בעשור האחרון? ואולי ניקח קצת, אני יודע, מהחוויה האישית שלי במהלך ה-10 שנים האחרונות. אז לפני כ-10 שנים עבדתי בחברה, כפריסל בחברה ישראלית, ויום העבודה שלי היה מאוד שונה מאיך שהוא נראה היום. הייתי מגיע לעבודה בבוקר עם הלפטופ הארגוני שלי, הייתי מתחבר לרשת המשרדית, בין אם זה בווי-פיי או בכרטיס רשת, ורוב השירותים שהייתי צורך היו שירותים שנמצאו מאוד קרוב אליי או באחד מהדאטה סנטרים הארגוניים של אותה חברה שעבדתי בה. כמובן הפרודקטיביטי, הדואר האלקטרוני שלי, אותה אפליקציה שמכילה את כל הקבצים הארגוניים שלי, ישב איפשהו און-פרם באחד מהדאטה סנטרים, בין אם זה בישראל או במדינה אחרת,
כמובן חיבורי VPN בין האתרים כדי לשמור בצורה הדוקה על הדאטה הזה, ובאמת יכולנו לצייר פרימטר מאוד מאוד חזק בין העולם החיצוני לעולם הפנימי, ובעזרת כלים שכולנו בוודאי מכירים, אם זה firewall, IPS, proxy, DLP, יכולנו לשמור על המידע הזה, יכולנו לשמור על המשתמשים שלנו ולהגן עליהם. אני חושב שגם מה שקראנו לו אינטרנט באותו זמן, היה יותר ynet, פייסבוק, יוטיוב, אולי איך אנחנו מקטלגים את הדברים האלה, ואז גם איזה גישה אנחנו מאפשרים לעובדים, אבל כל המידע הארגוני שלנו היה באיזשהו פרימטר, באיזשהו דאטה סנטר שיכולנו לשמור עליו ולהגן עליו. כמובן היום במהלך העשר שנים האחרונות ומשמעותית יותר בשלוש שנים האחרונות בעקבות אתגרי הקורונה ובכלל כל הנושא של עבודה מרחוק, הסיטואציה הרבה יותר מאתגרת. המידע שלנו כבר לא יושב אצלנו באונפרם, כבר אותם כלים שהשקענו בהם ובשכבות רבות שאמורים להגן על המידע שלנו כבר הופכים להיות פחות ופחות רלוונטיים. דבר נוסף שקרה, ואני חושב שראינו אותו לפני כעשור, זה המעבר לשימוש, בגלל המעבר לשימוש באפליקציות ענניות, גם המעבר לשימוש בתעבורה מוצפנת, מה שנקרא לצורך העניין HTTPS. לפני כעשור דיברנו על סדר גודל של בין 10-20% מתעבורת האינטרנט מוצפנת, וכל השאר היה קליר, והיה יחסית מאוד קל לעשות, לממש תהליכים של SSL inspection כדי שנוכל למעשה להסתכל על הטראפיק ולהגן על המשתמשים שלנו כשהם יוצאים החוצה. היום המצב הוא הפוך לחלוטין. כשהמשתמשים שלנו יצאו החוצה לפני עשור, הם יצאו לדברים שאין להם ממש קשר לפרודקטיביטי של המשתמש. הם לא ממש צרכו שירותי ענן, לא ממש קשור לעבודה היומיומית שלהם, אלא יותר בשביל הפן וקצת היכולת להתעסק בדברים שלא קשורים לעבודה. היום המצב הפוך לחלוטין. היום האינטרנט שקראנו לו לפני עשור, הוויינט, הפייסבוק, היוטיוב, מהווה משהו כמו 20% מסך התעבורה שמשתמש ממוצע צורך כאשר הוא צורך שירותים ענניים. למעשה רוב התעבורה, או יותר מ-80% מהתעבורה, הם לשירותי ענן שקשורים באופן ישיר לפרודקטיביטי של המשתמש. בין אם זה ה-365 שלו, ה-G-Suite שלו, ה-Salesforce וכל אותם אפליקציות ארגוניות, היום אנחנו מדברים על אנטרפרייזים שלמעשה משתמשים בכמה אלפי אפליקציות ארגוניות שנמצאות בענן, בין אם הם יודעים עליהם והם sanctioned ורכשו אותם, או בין אם מדובר על Shadow IT שעובדים משתמשים לפעמים ללא ידיעת המעסיק, אבל נפח התעבורה לאותם שירותים שמתקשרים באופן ישיר עם העבודה של הבן אדם, גדל בצורה משמעותית. כמו גם כך, עצם העובדה שאנחנו צורכים שירותים, גם המידע עצמו מוצפן. היום אנחנו מדברים על יותר מ-80% מתעבורת האינטרנט שארגון ממוצע מייצר מוצפנת, אם לא אפילו הרבה יותר מכך. מהסיבה שאותם שירותים שאנחנו צורכים כפרודקטיביטי מצפינים את המידע, את התווך בשביל לשמור עלינו וכמובן גם לשמור על המידע שלנו. ומה שקרה באמת, החלוקה השתנתה לחלוטין. מה שהיה פעם 80% הווב הקלאסי של פייסבוק, יוטיוב, ויינט, הפך להיות 10% מהתעבורה. 85% מהתעבורה הם שירותי ענן שאותם אנחנו צורכים כאפליקציות ארגוניות שהמשתמש זקוק לגישה אליהם בכל מקום בו הוא נמצא, בין אם הוא בבית, בין אם הוא במשרד, בין אם הוא מהטלפון הסלולרי שלו, בין אם הוא המחשב הארגוני שלו, המחשב הפרטי שלו, מסניף משרדי, מהקורפורט, גישה 100% מהזמן למידע הזה, זה משהו שנדרש בעולם של היום. עדיין יש, גם כל השרתים שלנו כבר פחות ופחות יושבים on-prem, כשאנחנו נדרשים להקים אפליקציה חדשה, ארגונית, כזו שתשרת את הלקוחות שלנו, או שתשרת את העובדים בארגון שלנו, הרבה יותר קל להקים את הסביבה הזאת בשירות ענן, איזשהו public cloud, בין אם זה אמזון, גוגל, מייקרוסופט, אלי,
זאת אומרת, כל הנושא של הקמת שרתים בתשתית הארגונית שלנו, זה משהו שגם הוא הופך טרנספורמציה, ולמעשה אנחנו מעבירים גם את השרתים שלנו והמידע שלנו לשירותי ענן. האתגר היום הוא איך אנחנו שומרים על המידע שלנו, ואיך אנחנו שומרים על השירותים שלנו, כשהם כבר לא נמצאים ב-on-prem. כל הסקיוריטי סטאק שבנינו בשכבות, שנועד להגן על הדברים האלה, כמו שהזכרנו, הפיירול, ה-Secure Web Gateway, ה-IPS, כל העולם הזה של אימייל סקיוריטי והפיירול, כבר פחות ופחות מגן על המידע שלנו, כי פשוט המשתמשים לא עוברים דרך הדאטה סנטר הארגוני. וכן, היו ניסיונות, אפשר להגיד כשהמהפכה התחילה, ובמיוחד כאשר הקורונה התחילה, ואנשים נאלצו לעבוד מהבית, אז כל מיני שיטות נוסו, בין אם זה להביא את כל המשתמשים לארגון באמצעות שירותי VPN, ואז לקשור אותם ולתת להם לצאת דרך הסקיוריטי סטאק הארגוני לשירותים אותם הם צורכים, וזה אפשרי במקרים מסוימים, אבל ככל שאנחנו מתקדמים קדימה וככל שמגוון השירותים הענניים שבו אנחנו משתמשים גדל, כך הופך להיות הרבה יותר קשה לקשור את המשתמשים פנימה ולהוציא אותם דרך הדאטה סנטר הארגוני, ועדיין לתת להם חוויית משתמש מהירה, קלה, אם זה היכולת להשתמש ישירות באפליקציות על המחשב הארגוני שלהם, בלי צורך להשתמש בטכנולוגיות כמו וירטואליזציה או רמוט דסקטופ, ממש ישירות על תחנת הקצה של המשתמש, אז פחות ופחות קל לעשות את זה כשאנחנו מעבירים את הטראפיק דרך הרשת הארגונית, מה עוד? כאשר כמובן השימוש באפליקציות ענן גדל, ככה גם צריכת רוחב הפס גדלה, וארגונים מתקשים באמת להתמודד עם הצורך הגדול הזה ברוחב פס, כאשר המשתמשים למעשה, גם כשהם נמצאים בחוץ, מגיעים אליהם בשביל לצרוך את המידע. ואז כמובן מגיע כל העולם של ה-Bring Your Own Device. אנשים כבר רוצים להיות מחוברים 24/7 עם הטלפון הסלולרי שלהם, שתהיה להם גישה למידע הארגוני שלהם בכל מקום שבו הם נמצאים ובכל זמן, כדי שהם יוכלו להיות הרבה יותר פרודקטיביים, בסוף גם לתרום לארגון. אבל הארגון צריך לאזן בין זה לבין הצורך שלו להגן על המידע שלו. דבר נוסף, אני חושב שהוא מאוד מהפכני בעולם של היום, זה מידע שלי בכלל יכול לזרום בין עננים, בלי שהוא בכלל נוגע באיזשהו דאטה סנטר ארגוני שלי. לדוגמה, אני יכול לקנות פלאגין על אחת מתשתיות הענן שהאפליקציה שלי נמצאת בהם, ולחבר את אותו פלאגין לענן אחר, בשביל לספק שירות, בשביל לספק חוויית משתמש שונה, בשביל לספק יכולות שונות שאולי לא קיימות באותה אפליקציית ענן שרכשתי, אבל מה קורה למידע שלי? מה קורה לדאטה הזה שזורם בין אותם עננים שבכלל לא עובר דרכי, והוויזיביליטי שלי, או בכלל הנראות של מה שקורה שם, מאוד מאוד נמוכה, והבקרות כמובן על המידע הן מאוד מאוד נמוכות, אז איך אני מאזן את כל זה? איך אני באמת שומר גם על הדאטה שלי, וגם על המשתמשים שלי, והצורה בהם הם משתמשים במידע הארגוני שלי, בצורה אפקטיבית וקלה, שלמעשה תעזור לי להחזיר את אותו כוח שהיה לי בתור ארגון, כאשר כולם היו בתוך הדאטה סנטר, איך אני מחזיר את זה בחזרה אליי, בעולם של היום, שהדאטה סנטר הוא פחות ופחות רלוונטי, ככל שאנחנו מתקדמים קדימה. באמת ההשוואה היא, אפשר אפילו להתייחס אליה, ברמת הבקרות שהיינו רגילים אליהם, לפני כעשור ועד לפני כמה שנים בודדות, לעומת הבקרות שאנחנו זקוקים אליהם, שאנחנו זקוקים להם היום. בעולם של פעם, מספיק היה לי שהעובד מגיע למשרד ומתחבר למחשב הארגוני שלו בשביל שאני ידע מי זה העובד הזה. אני ידעתי כמעט בוודאות שהמכשיר שאיתו הוא משתמש הוא מכשיר שהוא מכשיר מנוהל, ובוודאי אם הוא נמצא בתוך הארגון, אז הדרך היחידה שלו לצאת לאותם שירותים שלהם הוא זקוק, היא כמובן דרך הפרימטר הארגוני, ואז יש לי יכולת באמת לנהל אותו ולשלוט עליו, ולכן הדווייס הוא בהכרח מנג'ד. השליטה גם על מה המשתמש עושה, בגלל שבאותו זמן רוב היציאה של המשתמשים לאינטרנט הייתה פחות לצרכי פרודקטיביטי ויותר לצרכים שלא ממש קשורים לעבודה, אז רציתי לדעת לאן הוא גולש, ואולי גם לשאול את השאלה איזה קטגוריית תוכן שייך היעד הזה שהוא גולש אליו.
אולי להגביל קצת את הגישה, להגביל אפלואוד, לאפשר לו לעשות רק דאונלואוד או בראוז, כמובן להגן עליו בצורה הכי טובה שאפשר, על ידי כלים כמו אנטיווירוס וסנדבוקס, לבצע DLP על המידע שהוא שולח החוצה, כדי לוודא שהוא למעשה לא מפר מדיניות מידע ארגונית, ובסוף להגיד, או שאני חוסם, או שאני מאשר. אלה הכלים, אלה כלי הבטחת המידע שהיינו רגילים אליהם למעשה עד היום, שהיו מוטמעים בתוך הטכנולוגיות שהיו קיימות לנו באון-פרם אצלנו בכל הסקיוריטי סטאק. אבל העולם היום הוא שונה. היום אני רוצה לדעת מי זה המשתמש שעשה לוגין למחשב, אבל אני גם רוצה לדעת באיזה קרדנשל זה השתמש בשביל לעשות לוגין לשירות. כי היום אנשים גם הם משתמשים בקרדנשלס מסוג אחד בשביל לעשות לוגין למחשב שלהם, ובקרדנשלס מסוג אחר בשביל לקבל גישה לשירות. לצורך העניין, אם אני מפתח ועובד מול ה-S3 AWS שלכם, אז יש לי את ההזדהות שלי אל מול המחשב שמולו אני עובד, ויש לי גם את ההזדהות אל מול הענן של אמזון כדי שאוכל לנהל את ה-S3 buckets שלכם. ולכן חשוב לדעת מי המשתמש ובאיזה קרדנשלס הוא משתמש. חשוב לדעת בעולם של היום, כשהדאטה שלנו נמצא בחוץ, האם הוא מגיע ממכשיר מנוהל שיש לי שליטה עליו, שיש בו אנטיווירוס, שיש בו EDR, שהדיסק שלו מוצפן, או שהוא בכלל מגיע מהמכשיר הנייד שלו, מהטלפון הסלולרי שלו, שאין לי עליו כלום, ובכל זאת אני רוצה לשמור על המידע שלי. ואז כמובן, לאיזה אפליקציה עננית הוא ניגש? האם הוא ניגש לגוגל קלאוד סטורג' של הארגון, או האם הוא ניגש לגוגל קלאוד סטורג' הפרטי שלו, איזה שימוש הוא יכול לעשות בגוגל קלאוד סטורג' הפרטי, איזה שימוש הוא יכול לעשות בארגוני, האם זה אפלואוד, האם זה דאונלואוד, האם זה קריאייט, האם זה שייר, גם האקטיביטי שאנחנו מדברים עליו היום הוא מאוד מאוד מגוון. פעם היה לנו אפלואוד ודאונלואוד ובראוז, היום יש לנו אפלואוד, דאונלואוד, קריאייט, שייר, אדיט, אני יכול למעשה ללחוץ על קובץ שכבר קיים, לעשות שייר, ליצור לינק, לשלוח את הלינק הזה למישהו שנמצא מחוץ לארגון, כבר לא מספיק לשלוט על האקטיביטיז הפשוטים של הורדה והעלאה. כל אפליקציה גם, יש לה למעשה את האקטיביטיז משלה. כאשר אני עובד מול ה-AWS הארגוני, אז אני רוצה לשלוט ולראות האם המשתמש יוצר בקט חדש, מוחק בקט קיים, עורך בקט קיים. אני רוצה לראות ולשלוט כדי שאני אוכל לאפשר לו לעשות את העבודה שלו, אבל להחזיר בחזרה את הבקרות אליי לארגון, כדי שאני אוכל להחזיר את הכוח ואת השליטה בחזרה לארגון שאני נמצא בו. אז למעשה, גרטנר אמרו שכל הדברים האלה וכל הצרכים החדשים האלה בעולם של היום זה Security Service Edge. Security Service Edge למעשה משלב יכולות שהיו קיימות במוצרים שונים, בפתרונות שונים בעבר, ולמעשה מייצר מהם פתרון חדש שנקרא SSE. כל עולם הפרוקסי וה-Cloud Secure Web Gateway וכל עולם הקספי וכל עולם ה-Cloud Security Posture Management ועולם ה-Zero Trust למעשה אוחדו על ידי גרטנר לתוך עולם אחד שנקרא Security Service Edge. ומה שאנחנו חייבים לעשות בעולם הזה, אנחנו חייבים להיות context ו-instance aware, אנחנו חייבים לדעת מה הפעולה שאתה מבצע, אל מול איזה instance אתה עובד, וכמובן, ואחד הדברים הכי חשובים בפתרונות SSE, זה לבוא ולעשות data protection, או בעולם שלנו DLP, רוחבי על כל הדרכים בהם אתה צורך מידע ארגוני, ולא משנה האם אתה מגיע לצרוך אפליקציה שנמצאת on-prem, או שאתה מגיע בשביל לצרוך מידע שנמצאת באפליקציית ענן, Data Protection, DLP, חייב להיות רוחבי לכלל הפלטפורמה ממקום אחד, תוך כדי שמירה אחידה על המידע הארגוני שלנו ועל המשתמשים שלנו. בנטסקופ, לפני כעשור, נטסקופ כנראה חזתה בצורה מאוד טובה את השינוי הזה שהולך לקרות, ולמעשה יצרנו פלטפורמה שהיא עננית ומאפשרת לכל המידע לזרום דרכנו בכל מקום שבו משתמשים נמצאים ולקבל למעשה את ההגנה. בין אם אני ניגש לווב הישן, בין אם אני ניגש לאפליקציות סאסיות ארגוניות שהארגון שלי קנה, בין אם אני ניגש לנהל את ה-IaaS שלי, הכל עובר דרך נטסקופ. גם החיבורים בין ענן לענן עוברים דרך הפלטפורמה של נטסקופ, ומקבלים למעשה את הויזיביליטי וההגנה על כל מה שהמשתמשים עושים עם הדאטה שלנו. הפלטפורמה הזאת נבנתה על בסיס תשתית שנקראת New Edge,
זה תשתית של פרייבט קלאוד נטוורק שחברת נטסקופ פיתחה החל לפני כעשור, פזורה היום בלמעלה מ-60 מדינות ברחבי העולם, כולל גם בישראל החל מהשנתיים האחרונות, ואחד הדברים שהיא מאפשרת זה סקיוריטי סטאק שלם ורחב, שחל על כל המודולים שהם חלק מ-SSE, על הפרוקסי, על הפיירוול, על הרמוט בראוזר, על איסוליישן, על הקאסבי, על הזירו טראסט, על ההגנה שלנו, על הפאבליק קלאוד. למעשה אנחנו מקבלים הגנה רוחבית כלל פלטפורמה על גבי כל מה שהמשתמשים שלנו עושים כאשר הם ניגשים למידע שלנו. אחד הדברים החשובים בפלטפורמה הזאת זה לספק חוויית משתמש הכי טובה. לא, אנחנו צריכים להתקדם עם הסשן הבא, אז ממש לסכם. כן, בוודאי. אז באמת אחד הדברים הכי חשובים זה לתת חוויית משתמש מאוד איכותית, ולכן נטסקופ היום היא היחידה שנותנת SLA על latency בעבודה מול הפלטפורמה שלנו, וכדי לסיים באמת, גרטנר פרסמה את המג'יק קוודרנט עבור SSE בפברואר, נטסקופ אחת מהמובילות בתחום הזה, שמספקת פתרון הוליסטי ושלם עבור כל העולם הזה של SSE, ויכולה באמת לקחת אתכם עם המסע הזה לענן בצורה הכי מובטחת שאפשר. בזאת אני אסיים, כמובן שלצערי לא נשאר לנו זמן לשאלות, מי שרוצה לפנות אלינו ישירות, יכול להגיע אלינו דרך האתר או בכתובת המייל הפרטית שלי, ותודה רבה על הזמן שלכם.